אכזרי. סינואר היה עסוק בשרידותו האישית שלו ושל בני משפחתו ובבניית מסלול ההימלטות שלו. הערב נחשוף את הציניות והאכזריות של סינואר וחמאס לעולם כולו. בסרטון כאן אתם יכולים לראות כיצד סינואר ובני משפחתו בורחים למתחם תת-קרקעי מתחת לביתם בליל השישה באוקטובר, שעות בודדות לפני הטבח האכזרי. בעצם דובר צה"ל מראה בעיקר, אני חושבת, לעזתים, תראו כמה היה אכפת לסינואר מהחיים שלכם, רגע לפני שהוא שולח אנשים, מחבלים, טרוריסטים, לעשות את באמת הדברים הנוראים ביותר, והוא יודע שהעזתים ישלמו מחיר, הוא דואג לעצמו, מראה עם כמה כסף הוא בורח, מראה את כל המעקב שנעשה אחרי סינואר. מתי טוחפל, זה דבר שבעיניך יעשה איזושהי השפעה? לא, אני מקווה שכן, אבל תראי, אגרי עומד לא בראש מערכת, הוא דובר של מערכת שמסרבת בתוקף לתפוס את השליטה בעזה. שמענו ואנחנו זוכרים את דבריו של שר הביטחון, פנה לנתניהו במסיבת עיתונאים קבל עם ועולם, ואמר, תבהיר שלא יהיה שלטון ישראלי ברצועת עזה. אי אפשר להראות כל מיני סרטונים ולתת להם פרשנויות, תראו איך הוא בורח, תראו איך הוא נמלט, תראו העזתים, תראו, זה המנהיג שלכם, איזה אפס, אז עכשיו אתם צריכים, הם צריכים לעשות מה? הרי צריך להשלים את המסר הזה בפעולות. צריך להשלים את המסר הזה בזה שהחמאס באמת לא יהיה שם, בזה שהוא יחלק את הסיוע ההומניטרי, בזה שלא הוא יוכל כל הזמן לגייס אנשים וכו'. והצבא נדרש לעשות, חוץ מהסרטונים האלה, החשובים האלה, הוא נדרש לעשות את הפעולות המשלימות, ולפי שעה הוא די גורר רגליים בהקשר הזה. למרות שיש כאלה בקבינט ובגורמים כאלה שדוחפים אותו לעשות את הדברים האלה, הצבא לא רוצה, הוא לא רוצה לעשות את זה והוא לא עושה אותם. ניצנה. תראה, הצבא מתרץ בכך שיהיה מחיר יקר לחלוקת המזון על ידי חיילי צהל. וזה תשובה... אבל את יורדת עכשיו לפרטים, אומר לך טוחפלד, בואו נסתכל בתמונה הגדולה. אנחנו לא נצליח לשכנע את העזתים שסינואר לא טוב להם. נכון, נכון. א' כל, אני תמהה, מדוע דובר צהל לא שחרר את הסרטון הזה? way before. למה עכשיו? מה זה עוזר עכשיו? אם אתה רוצה לשנות את דעת הקהל בעזה, היית צריך לעשות את זה חודשים כשמצאת את הסרטון הזה, לבוא ולהראות, רבותיי, זה המנהיג שלכם. בואו, מה שאתה רוצה לנסות להשיג עכשיו, יכולת אולי לנסות להשיג חודשים מספר, ואולי ככה לקצר גם את המלחמה. אבל הדבר העקרוני הוא שברור שבשביל להשיג את חמאס אחורנית, חייבים להחליף אותו לא רק כגוף צבאי, אלא גם כגוף שלטוני. וכרגע החמאס שולט בעזה. אני תמיד אמרתי שבשביל לשלוט בעזה, צריך להביא גוף אחר. זה חלילה לא יכול להיות הרשות הפלסטינית. זה יכול להיות מישהו מהאמירויות, מישהו מערב הסעודית, איזושהי קואליציה בעזרת ארצות. אבל את הולכת הרבה קדימה כרגע. חייב להיות צהל בהתחלה. עד אז, וכל עוד הדבר הזה לא מתאפשר, ברור שצהל צריך לקחת את השליטה ולחלק את המזון. חד משמעית, אני מסכים ממה שנאמר פה. יש פה איזושהי בעיה מתמשכת. זה לא חדש. אני גם לא מתחבר למה שאמר הדובר, ואני עוד רגע אגיד, והוא באמת בן אדם טוב, אבל אני לא מסכים עם זה. יכול להיות שיש פה אנשים שיותר מתמצאים ממני. אני לא אוהב את זה. לא שאני לא מתחבר, אני לא אוהב את זה. אתה לא אוהב את עצם מסיבת העיתונאים עם הסרטון הזה? די, הוא מת, חיסלנו אותו, תורידו אותו, עושים פה איזו דמוניזציה ולהראות שיש לנו בזה. די, צריך כל דבר בשביל להגביר את המוות שלו ולא... אתה רוצה להפיץ את זה? תפיץ את זה לערבים, לא לנו. עזוב אותנו מהשטויות האלה, זה שטות. זה כמו אותם טעויות שנעשו כשנכנסו ללבנון. הערבים צופים גם בטלוויזיות שלנו, תאמין לי. מצוין, אז תמצא דרך להעביר להם. אני לא רוצה לראות, סליחה, אני לא רוצה לראות את זה. משפחתו הולך עם כסף, זה לא מתאים לי. עוד דברים שלא מתאים לי משם. לגבי הצבא, זה תפיסת העולם של שר הביטחון והשב"כ, שהם לא רוצים להתמודד עם זה, והם צריכים לעשות את זה. לא יכול להיות, אני לא אלך פה לאנטומולוגיה, מי שיודע מה זה, תורת החרקים, שיש משהו שנקרא מרחב מחיה. אתה נותן להם מרחב מחיה, אז חמאס נמצא, לא השמעת את חמאס.
המרחב מחיה שאתה נותן לו לחלק מזון, אתה נותן לו כוח, אתה נותן לו בעצם, שצהל אומר לו, תמשיך אתה לשלוט במקום. רע מאוד. עוד מילה, רק שנייה רוני, עוד מילה קטנה בבקשה. לגבי הדובר שלנו, שהוא עושה עבודה טובה והכל, קודם כל, על העניין הזה של מה שקרה עם החייל שעכשיו 504 נאמר, או משהו כזה, אני לא יודע. אני מחכה ממך, דובר צהל, תגיד לנו מי הוציא לערוץ 12 את הסרט המזוויע שהוצאת, או שהוציאו מצהל לגבי החיילים ב-100, שכולם משתחררו כבר. בשדה תימן. שם תגיד לי, שם אני רוצה לשמוע אותך, לא על, על המנהרה הזאת שיוצא... רוני. אוקיי. Okay. סוף סוף מגיעים לתחום שאולי אני מתיימר קצת להבין פה, זה הקטע של, של הדוברות. אני חושב שזה 100% בסדר, 100% במקום, הסרטון שדובר צהל הראה. זה העיתוי הנכון? כן. עכשיו אחרי שהוא מת? כן, כן, כן. זה למה? בשביל להראות... למה? מה השגנו? אני אגיד את דעתי לא בהקשר הזה, להראות לעזתים, לפי דעתי, אני לא ערביסט דרך אגב, לא צריך להיות דובר, צריך להיות מומחה במדינות ערב וברוח הערבית, אבל אינטואיטיבית אני חושב שזה להראות, תראו איזה מנהיג נמוך קומה היה לכם, אני חושב שזה להוריד להם את המוטיבציה ולהוריד את רוח הקרב שלהם, וזאת לפי דעתי הייתה המטרה שלו עכשיו. אחרי שאמרתי את זה, אני רוצה להתחבר למה שמתי אמר קודם לכן, ו... להזדהות עם מה שאתה אמרת, אמרתי, אני חושב שלמדינה, לחמאס אסור לאפשר, אסור לנו לאפשר לחמאס לחלק את המזון בעזה, נקודה. השאלה השנייה היא, מי כן יחלק? זאת שאלה שצריך לתת לה את הדעת, אבל קודם כל צריך להחליט מי לא מחלק. חמאס אסור שיחלק את המזון, מי שמחלק את המזון הוא זה ששולט מול העם, מול המחבלים, מול כל העולם שם בעזה. אז אני חושב שאם... אין דבר כזה צהל לא רוצה לחלק. סליחה, אני חושב שפה ראש הממשלה יכול לחייב את צהל לעשות את מה שהוא רוצה כמו שהוא... בסדר, אבל כן חשוב לדעת לאן מערכת הביטחון מובילה, וכמו שאנחנו ראינו שהייתה התנגדות אגב, וניסיון לטרפד את הכניסה לפילדלפי, ולא ניכנס עכשיו לכל ה... ומה היה בסוף? בסוף. בסופו של דבר הוא הצליח.